אתה מתרשם ממה שאתה רואה? לא, אז מושג עם פירמה ששמו הולך לפרה. אין בשירות ואין בטיוב מושג. אין שום ביקוח. כמה שנים אתם בקשרי מסחר? אני חושב שסיפור שכבר כמה עשרות שנים אולי. מה בעצם מחזיק אותך פה? המוצרים. קבלת הפנים. קבלת הפנים שלנו יותר מהכל. יותר מהמוצר. תאר לי למשל. סבר פנים יפות, הכנסת אורחים. המשך מאוד. אנחנו עובדים עם עוד חברות, אין באף חברה. וגם השירות, השירות הוא... מה זה נותן בכלל למסורת היהודית? בלי מוצרים אי אפשר לעבוד, בלי כלים אי אפשר לתת מוצרת. אני עובד כבר הרבה שנים בארץ, ואני מאוד מרוצה מהשכר שלהם, מהשירות. בפרט מהשירות של הסוכן, משה, לא רואים דברים כאלה. אני עובד עם הרבה ספקים, אין דברים כאלה. באיזה מתבטא? זה נפח לחברות. פשוט צריך משהו, מה שאני צריך, גם בשביל משלוח קטן, אופמן אני אדאג. זה ממש חברות, זה... לא רואים דברים כאלה בחברות. הוא מבטיח ואני מקיים, אתה צריך להבין. לא, משה זה משהו מיוחד, באמת, באמת. יש לזה מעלה שלא מחליפים את הסוכנות, חברות אחרות, אתה בא ואתה עולה, זה... משה כבר איתנו איזה 18 שנה, משהו כזה. עלים על... מסורת יהודית, יש פה דברים שתורמים להם? בהחלט, בהחלט, רוב הדברים פה זה ממש שונה לציבור שלנו. זה כלים בשביל לעבוד את השם. ממש, כלים, בלי הכלים האלה אתה לא יכול לעשות את מה שאתה... אם זה מפיות לחלות לשבת, אם זה בתי מזוזה, קופסאות של התפילין, נחשב שופרות לראש השבת. המחירים, מחירים מאוד טובים. כן? כדאי לבוא רק בשביל השוק. היום יש שוק, כן? כן, שוק. הראיתם חבריי ככה בחטף. יפה, אז שוקו, הכל טוב. תודה רבה לך. תודה, תודה רבה לך. 120 גבי. תודה, תודה רבה. נוחיות. נוחיות וגם מחירים זולים, יחסית, פשוט. והיחס? יחס של משה, מה נעשה? גם אתה משה, אתה צריך לדעת מה זה משה. לא, יש לנו את הסוכן בסדר גמור. לא קרה פעם שרצינו משהו ולא קיבלנו, חוץ ממה שלא היה כמובן. אני עובד עם הרבה חברות, אבל לארק יש היום את המבחר הכי גדול, חברה רצינית. איך השירות? שירות גם מצוין, הסוכנים כמו חברים, הכל באמת. בדרך כלל אפילו אני לא נוהג ללכת לתערוכות. הסוכן אמר לי, תבוא לתערוכה, אז אני מגיע כדי לקבל אותו. באמת משתדלים בשבילי, אז אני משתדל בשבילי. עכשיו, ברגע שאנחנו מדברים על מפעל כמו ארט, אנחנו מכירים את זה לא בתור לקוח. אנחנו לא מכירים את מפעל ארט בתור לקוח. אז בתור ממש חבר ובן משפחה, עוד מרחוב ביפו, מסילת ישרים. בנווה צדק, רחוב חברת ש"ס. חברת ש"ס. ואני לא קונה, ואני לא גם כן, אפילו אם אני קליינט, אני לא קליינט כזה גדול שהוא יאהב אותי או שהוא יתחבר אליי. אתה מדבר עם בעל המפעל שכבר מייצר כמה? 50, 40 שנה? לא, לא, 25 שנה. זה בסדר, זה קרוב ל-50, חתונות הכסף, מאחלים לך לחתונות הזהב. תודה, תודה. ואז אנחנו רק רואים כמה האדם יורד לעם, גם במוצרים, גם בדברים, גם באהבה שלו, גם באחווה שלו של אחרים, גם הוא מה הוא נותן, גם הוא מעניק, גם הוא תורם. לא נשכח שהוא תורם הרבה למוסדות ציבור, הוא תורם לאנשים, ונשאף אחד יודע בשביל. מעניין שגם הסוכנים שלו, איך הוא הצליח להשיג אנשים שמהסוג שלו ומהטבע שלו, עוד לא שמעתי אדם אחד, סוכן אחד, ויש לי פה חברים טובים מאוד,
שאומר, תראה, תשמע, חודש לא טוב, כי לא גמרת את החודש, לא נותן לי את האוטו, לא נותן לי את הפרמיה. תמיד הם דואגים לא יותר מה שאם אני הייתי בא אליו, הייתי מקבל אפשרויות יותר טובות. אתה למרבה הפלא, אתה רואה שהסוכנים, הם עוצרים ודואגים לו, והוא לא נותן לי. זה בלי לאיים עליהם ובלי משכורת דלה. כל ברווח, אני כל הזמן אמר לי שאני אכתוב לו איזה משהו, כולם כותבים, כשמגיעים, כותבים איזה מילה. אמרתי לי את האמת, אני לא יכול לכתוב בשתיים, שלושה מילים. הדברים מאוד יפים, הדברים מאוד מיוחדים. לא שמענו, לא נורא. אם יש איזה פיפס קטן, מיד. המשלוחים מצוינים, הקניות מצוינות, הבחירות מצוינות, הברכה מצויה, מה יש עוד לדבר? הסימפתיה והחברות, אני כולם חבר כמו אחים. אני בא לפה, מתנשק עם כולם. זה מאוד, זה מראה את הקשר שאנחנו נמצאים כולם. הארץ שלח לנו משיח בצפת. כן? סוכן קוראים לו משיח. בסדר, אנחנו משכים יפה. מה יש כאן בארץ ש... קושר אותה למקום הזה. אנחנו מתחדשים בנו, מתחדשים בכל הזמן. זה תמיד בא לכל פעם, אחד לא נמצא כל עוד חדשים. זה הדבר החשוב, אתה לא יכול להישאר את זה משנה, אתה לא צריך לקרוא את והצוות, איך... לי יש... סוכן שאני מחבב אותו באופן אישי במיוחד. וזהו, אני מתקשר אליו מתי שאני צריך להתייעץ איתו ותמיד מקבל שירות, חבל על זה.